אם אתם מעסיקים או מנהלי HR כספים, אני רוצה לחסוך לכם טעות אחת שיכולה לעלות הרבה כסף. דווקא בתקופות לחץ, החלטות שכר מתקבלות מהר. נאשר מחלה כדי להיות בטוחים, נעשה חל"ת ונראה מה יהיה, או הילד בבית, אז אין מה לעשות. אבל בשגרת חירום, החלטות מהבטן עלולות להפוך לסיכון. כספים מיותרים שיוצאים, עובדים שמתבלבלים, ובעיקר תיעוד וניסוח שהוא לא נכון. בגלל זה הכנתי ערכת חירום למעסיק, נכון למרץ 2026, מדריך קצר שמסביר 6 החלטות שכר מסוכנות ומה עושים במקום. וגם בונוס שאני אוהבת במיוחד, ניסוחי קופי-פסט להודעות לעובדים, בוואטסאפ או במייל, כדי שתהיה לכם מסגרת ברורה כבר היום. אם אתם רוצים לעשות סדר לפני שאתם סוגרים את החודש עם השכר, אז ניתן להשאיר את הפרטים פה ותקבלו למייל את המדריך, תורידו, תשמרו ותעבירו לעוד מעסיקים שזה יכול לעזור להם. אז לא סוגרים חודש על אוטומט, 6 החלטות שכר מסוכנות, בונוס, חצו להורדה, תשאירו פרטים, תקבלו למייל.